שלום לכולם, וברוכים הבאים למפגש של בלומיקס. תודה על הזמן שלכם היום. כדי שתדעו שמפגש זה הולך להיות מוקלט מעכשיו, אתם הולכים להיות במצב שמיעה בלבד. יהיה לנו הזדמנות בסוף לשאלות ודברים אחרים. תודה. אוקיי. שמי טואנה דניאל, ואני עובד בצוות של בלומיקס. לפני שהתחלתי לעבוד בבלומיקס, הייתי מפתח תוכנה בחברת של Exchequer Software, ולפני כן פתחתי תוכנה וניהלתי פרויקטים בחברת של IT Dev Team Software. יש לי ניסיון במספר שפות, כמו למשל Objective-C בשביל iOS Development, VB.NET בשביל מייקרוסופט, Java, PHP, JavaScript, Front-End ועוד הרבה. אוקיי. מה האג'נדה שלנו היום? אני הולך להסביר מה זה בלומיקס, איך זה עובד ואיפה זה נמצא, ולדבר על היתרונות של בלומיקס. תהיה לנו הזדמנות לבדוק את הפלטפורמה ולנסות בלומיקס לייב ולהראות לכם מה קצת בלומיקס יכולה לעשות בשבילכם. בסוף המצגת שלי אתם תוכלו להבין יותר מה זה בלומיקס ואיך היא יכולה לעזור לכם בעבודה שלכם. וגם יהיה לנו הזדמנות לשאלות ותשובות, ואם עכשיו יש לכם שאלות במשך הוובינר, אתם יכולים לרשום לי בצ'אט. אוקיי, בואו נתחיל. אוקיי, בלומיקס היא טכנולוגיית PaaS, Platform as a Service, שבעזרתה אתם יכולים לבנות, לארח, לנהל ולהפעיל כל סוגי אפליקציות. כמו למשל, נגיד אינטרנט סלולרי, IoT, Internet of Things, Analytics, Watson, Big Data ועוד הרבה. לבלומיקס קטלוג שירותים מאפשרת גישה ל-APIs שעלו את האפליקציות שלכם להעביר בתוך כמה דקות, ותכף נראה את זה, כמה מהר זה להפעיל אפליקציה לבלומיקס. אוקיי. עם בלומיקס אתם יכולים להעלות אפליקציה להעביר בתוך כמה דקות, כמו שאמרתי, ואנחנו תכף נראה את זה. אתם גם מקבלים בבלומיקס DevOps. DevOps מאפשרת לכם לכתוב את הקוד שלכם ישר על הענן של בלומיקס, וגם לקבל יותר שירותים שיש לנו שם על DevOps, ונראה את זה גם בדמו שלנו. בלומיקס מציעה כמה שכבות של אבטחה, וגם תשתית פיתוח בחברת שלכם או בענן. אחד הפלוסים הגדולים של בלומיקס, זה הזמן שאתם חוסכים. אפשר לבנות אפליקציה בתוך כמה דקות, בלי לדאוג לתשתית. IBM עושה הכל בשבילכם. בלומיקס עושה הרבה גם למתכנתים. הם יכולים להשתמש בשירותים של בלומיקס שיחסכו להם הרבה זמן. ותכף נראה כמה מהשירותים האלה שאני מדבר עליו. בלומיקס עובדת גם עם שפות runtime, עם כל שפות runtimes, כמו למשל Java, Node.js, .NET, Ruby on Rails ועוד הרבה. ואם נראה את זה גם שם, אם יש שם איזו שפה שאין לנו שם ב-runtimes, יש לנו שם build packs community שאתה יכול להשתמש ב-runtime שאתה רוצה. וגם עוד משהו חשוב, שאנחנו יכולים גם לעבוד עם ה-IDE שאנחנו אוהבים. למשל, יש לנו integration עם Eclipse, אם אתם רוצים להשתמש ב-Eclipse, גם אפשר. ותכף גם נראה את זה. אוקיי. כשאתם חוסכים זמן, אתם חוסכים כסף. כדי לחסוך הכי הרבה בהשקעה, אתם יכולים לשלב את בלומיקס עם המערכות המחשבים שלכם בעבודה, או עם המערכות ספקי שירות תשתית אחרי, כמו למשל Softlayer. בגלל שאתם לא צריכים לדאוג לתשתית, אתם לא חייבים להשקיע בחומרה, בתוכנה, בהבטחות, או בהכשרה של אנשי צוות שלכם.
בלומיקס מציעה חבילה של שירותים שמאפשרת שילוב של כמה פתרונות שונים בתחום הענן בשביל הפרויקטים שלכם. אוקיי. אתם יכולים להירשם לתחוף ניסיון של 30 יום בחינם וליהנות מהשירותים של בלומיקס. אחרי זה אפשר להמשיך בתכוניות pay as you go. אתם משלמים על מה שאתם משתמשים בחודש, או subscription, כן? subscription שמאפשרת שאתם נרשם על החבילה שאתם משתמשים בה. אוקיי, עכשיו בואו נקפוץ לסרט של בלומיקס ולראות את זה לייב. אוקיי, אנחנו פה בבלומיקס.net, לוגין. אוקיי, עכשיו אנחנו פה בבלומיקס.net. קודם כל אני רוצה להסביר מה יש לנו פה למעלה. פה יש לנו את ה-user accounts, emails, account status, support, ודברים כאלה. ואחר כך יש לנו notifications, שאם יש שם notification אתם תראו את זה שם. ופה אתם תראו כמה ימים יש לכם, אם אתם pay as you go, אתם תראו כמה ימים יש לכם. פה בשבילי אני יש 54 עם trial account. אני משתמש בזה פה, זה regions, איפה יש לנו, אני עכשיו משתמש ב-US, server של US, אבל יש לנו גם אנגליה, יש לכם אפשרות להשתמש באנגליה או US. יש לנו פה community, פה יש לנו הרבה דברים שאם אתם רוצים, אם יש לכם שאלות או משהו על השירותים שם, ואתם רוצים לקבל יותר מידע, פה אתם תראו, בקומיוניטי יש לנו הרבה דברים שאתם יכולים לקרוא להם על כל השירותים שלנו. אוקיי. פה יש לנו דוקס, שפה אתם תראו כמה מהשירותים איך הם עובדים. למשל, אם אני רוצה לדעת create mobile apps, למשל, אני מקבל את המידע פה, אני רואה 1, 2, 3, go to dashboard, create account, איך לעשות iOS application עם בלומיקס. אוקיי. אחר כך יש לנו pricing, ופה אתם יכולים לקרוא יותר על ה-pricing model של בלומיקס. ופה יש לנו catalog, וזה משהו חשוב שאנחנו משתמשים בו הרבה. אוקיי. בקטלוגס יש לנו פה categories, בצד שמאל, ופה באמצע יש לנו boilerplates. boilerplates זה כמו templates, שיש לנו שם כמה שירותים שהם מוכנים בשבילנו להתחיל איתם. כמו למשל, אם אני רוצה לעשות אפליקציה עם Internet of Things, ואין לי הרבה זמן, רוצה לעשות את זה מהר, אני יכול להשתמש בboilerplate של Internet of Things, ופה רשום לי מה אני מקבל. למשל, פה ב-Internet of Things אני מקבל SDK for Node.js ואני מקבל Cloudant. אני מקבל קצת מידע על מה זה עושה, ואם אני רוצה לדעת יותר על זה, אני עושה View Docs. ופה אני מקבל יותר מידע על ה-boilerplate זה. אוקיי, וגם יש לנו Samples שאתם תראו. אוקיי. בסדר, נחזור לפה. ויש עוד כמה boilerplates שם, שאתם משנו קצת על Watson, Personality Instance.
יש לנו גם על מובייל. אוקיי, נלך למטה קצת, נראה runtimes. פה עכשיו יש לנו Java Liberty, SDK, Node.js, Go, PHP, Python וגם Ruby. עכשיו, אם יש עוד משהו עוד runtime שאתם רוצים להשתמש בו וזה לא פה, אנחנו יכולים ללכת פה ל-Build Pack ולהוסיף את ה-runtime שלכם לבלומיקס. יש לכם פה steps מה לעשות, וגם ב-community יש שם הרבה דברים על ה-Build Pack על ה-Build Pack ספציפי שאתם רוצים להשתמש בו. אוקיי. אחר כך יש לנו Watson. Watson זה מקום שיש לנו פה הרבה שירותים, למשל ב-Watson Services יש לנו Language Identification, למשל Speech to Text, נעשה למשל Text to Speech, רק לדוגמה, אוקיי, אני רוצה לדעת קצת יותר על זה, אוקיי, זה עושה Text to Speech, בסדר, או למשל אני רוצה לקבל קצת יותר מידע עם זה ואיך זה עובד, go view docs, זה לוקח אותי פה ל-Watson Services. עכשיו, אם אני רוצה למשל קצת לראות את זה, לעשות דמו, אתם תוכלו גם לקבל דמו מפה. Analyze, Speak, וזה יעשה את זה לטקסט, Output. אוקיי. יש לנו פה Voice, English, Spanish. אוקיי, בסדר. אוקיי, ב-Watson Services, תכף נשתמש באחד או שתיים של, אבל יש פה הרבה שירותים שאתם יכולים לראות אותם. גם למשל Visual Recognition, זה משהו גם, זה אותו דבר, אם אנחנו נלך, אנחנו רואים פה שזה עכשיו בבטא, וזה בחינם, נשתמש בשירות הזה. אוקיי, אני אלך למטה קצת, אני הולך להסביר את כל השירותים ככה במהר, אבל אחר כך אני אחזור אליהם, וניקח להשתמש אחד או שתיים או שלוש שירותים שם. נגיד מובייל עכשיו, במובייל יש לנו כמה שירותים, למשל, יש לנו מובייל דאטה, אם אתם רוצים לשמור את הדאטה על הדאטאבייס של פה במובייל, יש אפשרות, push notification, אנחנו יכולים להשתמש ב-push notification של בלומיקס. עכשיו, אתם יכולים גם להשתמש ב-push notification על הפלאפון של iOS או Android, כן, זה גם נכון, אבל מה אתם יכולים לעשות מפה? אתם יכולים לחסוך זמן ולהשתמש בשירות זה, וחוץ מרק להשתמש בשירות של push notification, וגם לקבל analytics data עם מה קרה מאז ששלחתם את ה-push notification לפלאפון, לקבל יותר מידע ממה שאתם מקבלים בדרך כלל. וגם אתם רואים פה, זה רשום לכם אם אתם רוצים לדעת כמה זה עולה, אנחנו רואים שזה 1 מיליון push notification בחודש, זה בחינם, אחר כך אתם משלמים 15 יורוס בשבילי, בשבילכם זה אני חושב שזה יהיה אולי דולרס, ומשלמים, פה אני משלם 15 יורוס בשביל 1 מיליון push notification, אבל הגבול החינם אני מקבל 1 מיליון push notifications. אוקיי, ואם אתם רוצים לדעת איך להתחבר עם זה בפלאפון, זה נלך לי פה קצת. אוקיי, למשל פה רשום לי, אם אני רוצה להתחבר עם זה, אם יש לי פלאפון בשביל Objective-C, בשביל iOS, או Java, בשביל Android, או JavaScript, בשביל Hybrid, אני מקבל את איך לעשות את זה, download את SDK, 1, 2, 3, מה לעשות, אתם רואים פה. אוקיי. בסדר. נחזור לפה. Back to catalog. אוקיי, יש לנו גם push notification בשביל iOS 8, וזה רק בשביל iOS 8, אבל זה מאפשרת לכם לעשות קצת יותר דברים ממה שאתם עושים, יכולים לעשות מפה מה-push notification. אתם גם יכולים לבדוק עם זה. את זה. אוקיי. DevOps זה עוד מקום שאני רוצה לדבר עליו,
הסברתי לכם שאנחנו מקבלים גם DevLops, למשל אחד מהשירותים של DevLops שאנחנו הולכים להשתמש בו היום, אוטו-סקיילינג שאתם רואים. מה אוטו-סקיילינג עושה? הוא מאפשרת לכם להשתמש באוטו-סקיילינג מה שהאפליקציה שלכם יגדל יותר ויהיה לכם יותר משתמשים על האתר או פלאפון שלכם, על האפליקציה, הוא יגדול את האינפרסטרוקצ'ר שלכם אוטומטי. ואנחנו נשתמש בזה עוד כמה דקות ונראה איך זה עובד. אוקיי. ופה יש לנו גם Delivery Pipeline, למשל Monitoring Analytics. אם אתם רוצים לקבל Analytics, אתם רואים פה יותר מדי מקבלים Analytics על האפליקציה ספציפי. אתם גם יכולים להשתמש בה. אוקיי, Track Planning, עוד שירות שמה. ואם אני אלך למטה קצת, יש לנו Web and Application. יש לנו פה הרבה שירותים של Web Applications, כמו למשל Session Caching, Data Cache, MQLite, אתם רואים שם, אתם רואים שיש לנו, שהם כחול, הם IBM, והם ירוק פה זה Third Party. ולפעמים אתם רואים את זה IBM, אבל זה בבטא, כמו למשל, נגיד, לפעמים נלך למטה קצת, למשל יש לנו פה, זה בבטא, אתם רואים שם IBM בטא. אוקיי. נחזור למעלה קצת, Data Management, בשביל לשמור את המידע שלנו על הדאטאבייס. יש לנו Cloud NodeSQL DB, יש לנו Dataflow, Object Storage version 2, SQL Database, ClearDB, MySQL, זה מה שמשתמשים, Elephant, MongoDB ועוד הרבה. למשל, אם אתם רוצים להשתמש ב-MySQL, אתם רואים את מקבל יותר מידע, זה בחינם משתמש בו, וזה גם, אתם רואים פה שזה third party. אוקיי. Big Data, יש לנו שם כמה שירותים, שם אתם רואים instance for Twitter, אם אתם רוצים לקבל את המידע מטוויטר, ולעשות analytics על הטוויט שאנחנו מקבלים בטוויטר, ולקבל יותר analytics, זה פה Big Data. Security, אוקיי, זה מקום חשוב מאוד בשבילנו. יש לנו פה למשל App Scan for Mobile, Analyze, שמה זה עושה? שזה עושה Analyze על האפליקציה שלכם, כדי לראות אם יש שם, אתם רואים, Security Issues on Android Application, to help secure them. אם יש לכם אפליקציה ואתם רוצים לדעת אם הוא secure או לא, אתם יכולים להשתמש בשירות זה, או בשביל iOS, גם אפשר. אוקיי. יש לנו גם Business Analytics, כמה שירותים פה על Business Analytics, ופה הכי סוף יש לנו בסוף Internet of Things. Internet of Things זה גם מקום שממש משתמשים בזה. פה אנחנו יכולים להתחבר בלומיקס עם איזשהו device או שאנחנו רוצים, כמו למשל Raspberry Pi או נגיד פלאפון שלכם או משהו, ונקבל מידע על ה-Raspberry Pi ונעשו מה שאתם רוצים איתו. ופה גם יש לנו כמה דוגמאות טוב, אתם רואים, ותלכו ל-View Docs. אם אתם רוצים לדעת קצת יותר על IoT ומה זה עושה, אם נלך ל-Solutions למשל, אוקיי, נלך ל-Internet of Things. אנחנו פה ב-iOS. זו דוגמה פה שאתם רואים שמה אנחנו יכולים לעשות עם IoT, Internet of Things. אנחנו מתחברים בלומיקס עם ה-Silver Hub וקבלים מידע מזה ועושים מה שאנחנו צריכים, ואתם רואים איך זה עובד ואת כל המידע פה. אוקיי. אתם רוצים לדעת יותר קצת על זה, תעשו read more.
אבל פה ב-Solutions אתם תקבלו Solutions על כל החלקים של בלומיקס. אנחנו פה עכשיו ב-Internet of Things, אבל אולי אתם רוצים לדעת Hubbard Cloud או Watson או Integration Security, ויש שם דוגמאות. אוקיי, אני אחזור לפה. אוקיי, עכשיו אני דיברתי קצת על השירותים שלנו, שיש לנו פה בקטלוג, וגם פה בצד שמאל יש לנו את ה-category, אם אני רוצה ללכת יותר מהר, כן? ועכשיו, הסתכלנו על solutions, אני רוצה עכשיו ללכת לדashboard, זה מקום חשוב מאוד. פה אנחנו נראה שיש לי שם כמה spaces. spaces תיקיות שאני פותח, כמו למשל יש לי עכשיו development, IBM Bluemix, production, testing, ועוד כמה שאני צריך. עכשיו, אם אני אלך לפרודקשן למשל, אלה כמה אפליקציות שאני עשיתי לדוגמה. פה נעשה טסטינג, יש לי כמה אפליקציות, אני שם אותם על טסטינג, אחר כך אני לוקח אותם לפרודקשן. אוקיי, ואני גם רואה פה את ה-App Health, אני רואה שיש לי 5 אפליקציות, ואני רואה שהם ירוקים פה, אני רואה שזה עובד. אם זה לא עובד, למשל, אם יש לי פה איזו בעיה, זה יהיה, נראה, פרודקשן, יש לי 1, פה אתם רואים שזה לא ירוק. אוקיי, בסדר. עכשיו, מה אני רוצה לעשות היום? אני רוצה לבנות אפליקציה ולהשתמש ב-PHP runtime, ולהשתמש בכמה שירותים שם בבלומיקס. אוקיי, כדי שנתחיל, אנחנו הולכים ל-Create App. אוקיי. זה שואל אותי מה אני רוצה, אם זה Web או מובייל. בשבילנו, בשביל דוגמה הזה, אנחנו הולכים ל-Web. ופה runtimes, איזשהו runtimes אנחנו משתמשים בו. Java Liberty, SDK Node, Go, PHP, אנחנו משתמשים ב-PHP, נגיד PHP, בסדר. אני מקבל קצת מידע פה, שאני מקבל 375 hours of free gigabyte per month. אם אני רוצה לדעת קצת יותר על זה, אני יכול ללכת ל-View Docs. אוקיי, זה בסדר בשבילי, אני אגיד כן, Continue. עכשיו, מה נגיד אפליקציה שלי? אני קוראים לו Demo 07. אוקיי, נקרא לאפליקציה שלנו Demo 07. אוקיי, עכשיו אני רואה פה למעלה ש-Your application is staging, ואני לא יכול ללחץ עליו בגלל שזה לא מוכן. מה זה עושה פה? זה הולך לפתוח את האפליקציה שלי, זה הולך להתחבר את האפליקציה שלי עם PHP, וגם את כל הדברים שם, Apache Server, מה שאני צריך, ותכף נראה את זה. פה אני מקבל כמה steps, מה אני צריך לעשות, איך אני יכול להשתמש בזה. אני צריך את ה-CF Command Line Interface. עכשיו, אם אני רוצה לתכנת את האפליקציה שלי פה ב-IDE שלי, למשל נגיד Eclipse או NetBeans, אני יכול לעשות את זה. או אם אני רוצה להתחבר Eclipse עם בלומיקס, זה גם אפשרות. אבל בשבילנו זה יותר נוח בשבילי להשתמש בזה, לעשות את האפליקציה על ה-IDE שלי. אוקיי, מה אני הולך לעשות? אני הולך לעשות Download Startup Code, אבל רק לפני שאני אעשה את זה, אני רואה שרשום לי פה עכשיו Your app is running, Your app is ready. אם אני אלחץ על זה, אני רק רוצה לדעת מה יש לי פה. אוקיי, יש לנו פה אפליקציה שזה Hello World, ואני יודע שזה PHP, וזה מחובר ל-Apache Server, והכל פה מוכן בשבילי. אני לא עשיתי כלום, אבל זה מוכן. כל האינפרסטרקצ'ר זה מוכן. עכשיו אני יכול לחזור לפה. מה אני רוצה לעשות? אני רוצה להוריד את הקוד שלי פה, לשנות כמה דברים בקוד, ולדחוף את האפליקציה החדש שלנו לכתובת זה. demo07.myblumix.net. כתובת זה עובד עכשיו וזה לייב. אתם גם יכולים ללכת לפה ואתם תראו את זה שזה לייב. demo07.myblumix.net. אוקיי, עכשיו נחזור לפה.
אני רוצה להוריד את האפליקציה, אני מקבל פה כמה steps מה אני יכול לעשות. פה אני אלך ל-start download code, אוקיי, אני רוצה ללכת ל-application, אוקיי, זה zip folder שאנחנו קיבלנו, אני רוצה extract all, ונגיד extract, אוקיי. זה מה שיש לנו פה, מה שקיבלנו פה download startup code, יש לי פה PHP פייל, ששם נסתכל מה יש לנו. אוקיי, נפתח את זה. אוקיי. פה יש לנו קצת קוד על ה-PHP application שלנו, PHP startup code, וכן, זה פשוט. ועכשיו, אם אני רוצה, מה עוד יש לי פה שזה חשוב בשבילי, the manifest file. זה מה שחשוב, מה אני צריך פה. פה אני רואה שיש לי, זה מידע על האפליקציה שלנו, מה שעשינו על בלומיקס. אני רואה שההארד דיסק יש לי, מה ההארד דיסק שיש לי, build pack, אני משתמש ב-PHP build pack, אני קוראים לזה host demo 07, name, ו-domain blumix.net, ואני רואה שיש לי פה instance אחד, ו-memory אני משתמש ב-128 instance. אוקיי. עכשיו, אם נסתכל על זה פה, נלך לדשבורד, overview, אני רואה שזה אותו דבר, שזה מה שיש לנו פה, כן? instance אחד, 128, memory אנחנו משתמשים. אוקיי, בסדר. עכשיו, אם אני רוצה לשנות את האינסטנס, אם אני רוצה להשתמש יותר מאינסטנס אחד, אני אשנה את זה, וגם אם אני אוריד את הסטארט-אפ קוד, אני אראה שזה פה יהיה לי אינסטנס, אולי 2-3, מה שאני עושה פה. אוקיי. עכשיו, מה עוד יש לנו פה? אוקיי, מצוין. עכשיו אני רוצה לקחת קצת קוד שאני רשמתי לפני שהתחלנו את הוובינר הזה. פה יש לי קצת קוד שאני רשמתי, ויש לנו פה קצת PHP applications, למשל נגיד נלך ל-index.php, אתם תראו את זה פה. אוקיי, יש לנו פה קצת קוד שרשמתי על PHP, ואני רוצה לקחת את כל הדברים האלה פה לאפליקציה שלנו. עכשיו, מה אני צריך מפה? אני לוקח הכל, רק לא את ה-manifest file. בגלל ה-manifest file שיש לי פה זה עם bluemix-video, אני לא צריך את זה. אני לוקח הכל רק חוץ מ-manifest file, כן? copy, בסדר? ועכשיו אני אלך לדמו 07, אני לא צריך כלום מפה, רק אני צריך את ה-manifest file. אוקיי, אני רוצה למחוק הכל, חוץ מה-manifest file, בסדר? אוקיי, עכשיו אני אעשה paste. זה הולך לקחת שנייה או 3. אוקיי, עכשיו יש לי את הדברים שלי שעשיתי פה, ואני רוצה עכשיו לדחוף את האפליקציה זה, Web Application, לבלומיקס ולראות מה יש לנו שם. אוקיי, בסדר. עכשיו נחזור לבלומיקס ונראה מה עוד הם אומרים לנו לעשות. למשל, נלך לסטארט-אפ קוד, אם אתם לא יודעים מה לעשות מפה, זה פה אתם תראו שקודם כל אנחנו צריכים לעשות Connect to Bluemix, אחר כך Change Directory, אוקיי? אם אני אפתח Command Line, אוקיי, עכשיו אם אני רוצה ללכת למקום של איפה אנחנו, נפתח את אוקיי, אני רוצה ללכת לפה עם ה-command line, כן? זה מה שרשום, cd to your directory. אוקיי.
אוקיי, עכשיו אנחנו פה. כן, אני רואה את אני עכשיו יושב בדמו 07 ואני רואה את כל הדברים שאני צריך. אוקיי, עכשיו אני רוצה לדחוף את זה, ומה אני צריך לעשות קודם כל? אני רוצה להתחבר login to Bluemix וללכת לפרודקשן, איפה שביניתי את האפליקציה שלי. ואם אני רוצה לקחת את זה מפה, כן. אוקיי. מה זה הולך? אוקיי, הוא מבקש את הפספורט, הסיסמה שלי. אוקיי. target organization, אני רואה שעכשיו אני user, זה האימייל שלי, organization זה אני פה, space אני בפרודקשן, ואם נראה את זה פה, נלך לפה עוד פעם, שאני פה בפרודקשן, אני עשיתי את זה בפרודקשן, דמו 07, ואם אנחנו נלך לפה, אני רואה שיש 2 organizations, וזה מה שאני רואה פה ב-command line. אוקיי, עכשיו זה הכל בסדר, זה בסדר בשבילי. עכשיו אני רוצה לדחוף את האפליקציה שלי לבלומיקס, ומה אנחנו צריכים לעשות? רק cf push, כן, אוקיי, אני רוצה לדחוף את זה, נגיד cf push דמו 07, אני עושה רק cf push דמו 07, בגלל שאני במקום שאני פה, וזה הולך לדחוף את זה לפרודקשן, למקום שזה צריך ללכת. אוקיי. אתם רואים פה using manifest file from demo, בגלל זה אנחנו משתמשים ב-manifest file, בגלל שיש שם את כל המידע של האפליקציה שלי. אוקיי, זה עושה כמה דברים פה, done uploading, אוקיי, נסתכל לזה פה בבלומיקס למשל, אם אני רואה את האפליקציה שלי, הוא עכשיו running, וזה ירוק, אני רואה את זה, אבל תכף זה ישתנה, אוקיי, אנחנו רואים your application is not running, בגלל שזה עושה staging, ואנחנו נוכל לראות יותר מפה, מה-command line. אוקיי. האפליקציה שלי יש לי כמה דברים, תמונות ודברים כאלה, וזה לוקח לי כמה שניות. אני רואה פה שאני משתמש ב-PHP 5.5, אני משתמש ב-Apache 2.4, ואני רואה פה, אוקיי. עכשיו, your application is not running, זה ייקח כמה שניות. ופה זה דמו 07, אתם יכולים גם ללכת לפה, demo07.mybluemix.net, ואתם תראו את האפליקציה שאנחנו בונים פה. אוקיי, בסדר. עכשיו אני רואה your app is running, וזה מוכן. אם אני אלחץ עליו, נראה מה יש לנו שמה. אוקיי, זה אפליקציה שאנחנו דחפנו שמה, ואני רואה פה שיש לי כמה index.php, זה מה שאנחנו פה, ויש לי פה כמה לינקס לסרטונים של בלומיקס. אוקיי, יש לנו פה קצת על וואטסון, ואתם רואים את זה. אוקיי. עכשיו הכתובת זה מוכן, וזה בבלומיקס, ואתם גם יכולים ללכת לשם לקבל, אם אתם רוצים להסתכל ולראות יותר סרטונים על בלומיקס, זה גם פה, אני אגיד לכם איפה, אם אנחנו נלך לפה, דשבורד, וזה בלומיקס וידאוס. אוקיי. בלומיקס וידאוס זה משהו שאנחנו מוסיפים סרטונים שם על בלומיקס, וזה רק מה שעכשיו עשינו, אבל אתם תראו את זה, זה הכתובת פה, bluemix-videos.mybluemix.net. אנחנו מוסיפים סרטונים חדשים שם, ואני גם מוסיף את הסרטון זה
לאתר זה פה. אם אני רוצה לדעת עכשיו, רוצה לדעת קצת יותר אולי על וואטסון, למשל, יש לי פה עכשיו רק 2, אבל אנחנו הולכים להוסיף יותר סרטונים פה לזה. אוקיי. וזה bluemix-myvideos, bluemix-videos.mybluemix.net. אוקיי, מצוין. עכשיו אני נחזור לאפליקציה שלנו שעשינו, אוקיי? נחזור לפה, וזה היה דמו 07, בסדר? אוקיי. עכשיו אני בניתי את האפליקציה והכל בסדר, אוקיי, עכשיו אני קודם כל רוצה, יש לי פה אינסטנס אחד, ואני לא רוצה אינסטנס אחד, אולי אני רוצה 10, בגלל שהאפליקציה שלי הוא גדול, ואני רוצה שיהיה לי הרבה אינסטנס, אם יהיה לי הרבה משתמשים באתר שלנו, שזה יחלק את השימושים על האינסטנס שלנו של בלומיקס. עכשיו אני אשנות את זה ל10, ואני רואה פה, אני רוצה 10 אינסטנס, אוקיי? ואני רוצה save, וזה הולך לקחת לי כמה שניות. עכשיו אם נעשה את זה לא עם בלומיקס, עם הסרבר, זה הולך לקחת לי הרבה יותר זמן מזה, וזה אנחנו רואים שזה תכף יהיה מוכן עם כמה שניות. אוקיי, עכשיו אני רוצה להוסיף כמה services לאפליקציה שלי. נלך ל-add service פה, API, אוקיי, אני רואה פה קודם כל האפליקציה running עכשיו, ויש לי instance 10, מצוין, add service, אוקיי, עכשיו מה אני רוצה להוסיף לאפליקציה שלי? למשל, אוקיי, קודם כל אני רוצה להוסיף למשל DevOps Auto Scaling, אוקיי, נגיד שהאפליקציה שלי הוא אפליקציה גדול, ואני רוצה Auto Scaling הוא מה שיהיה לי יותר שימוש על האפליקציה, הוא יחלק את השימושים ל-number of instance. אוקיי, עכשיו אני שמח עם זה, בסדר, ואני הולך create, ואני רואה פה שזה הולך ל-space production, זה איפה שאנחנו יש לנו את האפליקציה שלנו, app, שם של app זה demo, וזה structure plan זה free, בחינם. אוקיי, create. זה מבקש ממני לעשות restage, כן, אני צריך לעשות את זה. אוקיי. עכשיו אם אתם באים לפה, אתם יכולים לקבל יותר מידע פה מדוקס, אבל אנחנו נעשה את זה פה עכשיו. זה עושה restaging את האפליקציה. אוקיי. עכשיו אנחנו פה באוטו סקיילינג, ואנחנו צריכים להוסיף קצת, לעשות create auto scaling policy. אנחנו צריכים להוסיף policy בשביל זה, בשביל להשתמש באוטו סקיילינג שירות של בלומיקס. מה השם של הטינג שלנו, קוראים לזה default policy, בסדר, אני אשאיר את זה. רשום לי פה minimum number of instance, כמה instance אנחנו רוצים להשתמש בו, אני רוצה minimum 3, ומקסימום אני רוצה 10. אוקיי, זה רק לדוגמה, ופה אני רוצה שזה יעשה scale out, אנחנו אומרים פה אם זה memory, הוא יתלת exceed מ-80%, אני רוצה שאם הוא exceed יותר מ-80%, הוא increase by instance אחד, אם הממורי שלי, שימוש שלי הוא יותר מ-80%, אני אוסיף instance אחד. ואותו דבר אני רוצה לעשות, אם זה פחות מ-70%, למשל נגיד, וזה יוריד decrease by 1, אוקיי? ונעשה advanced configuration, זה רק כמה שניות זה לוקח לי לעשות את זה, אני רוצה להגיד 30 שניות, כן? בסדר? עכשיו אני עושה save. עכשיו אני יודע שהאפליקציה שאנחנו עשינו, אין לנו הרבה שימושים שם, שאנחנו יש לנו 10 אינסטנס, וזה צריך ללכת למטה, אנחנו צריכים ללכת ל3, זה מאיפה אנחנו רוצים לראות את זה. אם אני אלך לאפליקציה שלי פה, ונלך לדמו 07, זה הולך לעשות את זה כל 30 שניות, עכשיו אני
פה 10 אינסטנס, וזה צריך ללכת ל3. אם אני רוצה לדעת על זה איך זה עובד, אני אלך לפה, ואני רוצה לראות איך זה יורד למטה, בגלל שאין לנו הרבה משתמשים על האפליקציה שעשינו. זה רשום לי פה על הרול שאנחנו רק עכשיו הוספנו, the policy, ואם נלך ל-scaling history, אוקיי, עכשיו אני רואה אחד, 7 seconds, אני רואה שהוא ירד ל9 instance, remove 1 instance, וזה יעשה את זה כל 30 שניות, עד שיגיע ל3 instance. אוקיי, ונחזור לזה עוד כמה דקות ונראה שזה יחזור, שזה ילך ל3. עכשיו זה 9, אולי נעשה עוד refresh וזה צריך ללכת ל8, ואחר כך ל7, 6 וככה. אוקיי. מצוין. אוקיי, אני אחזור לפה עוד פעם. Scale history. אוקיי, אנחנו עדיין ב9. תחכה עוד כמה שניות, נראה שזה ילך ל8. אנחנו שמנו בפוליסי שזה יעשה את זה כל 30 שניות. וזה לוקח לנו קצת זמן. אוקיי. עכשיו אני רואה פה שזה עשה עוד אחד, 8 אינסטנס. מצוין. אוקיי. ועכשיו אני אחזור ל-overview, ואני רואה את זה גם פה. אוקיי. ואם אני רוצה להשיא את ה-show credentials, פה אני אראה את זה. ועכשיו נלך לאפליקציה עוד פעם, פה בצד שמאל. עוד משהו שאני רוצה גם להסביר, שפה יש לנו את ה-PHP, שאני רואה פה את ה-run times, כמה אינסטנס יש לי על שימוש. אוקיי, ויש לנו גם file logs, שפה אני רואה את האפליקציה שלי. אוקיי. תכף נראה, נלך לאפ, ואני רואה גם פה את כל האפליקציה שלי. אני רק יכול לראות את האפליקציה פה. אם למשל נלך ל-security.php, ראינו את זה. אוקיי, מצוין. עכשיו נראה עוד כמה שירותים שם. אוקיי, נחזור לדמו 07. אוקיי, אם למשל נגיד אנחנו רוצים להוסיף עוד שירות, add service או API, למשל אני שומר את הדאטה שלי עכשיו פה על אם אנחנו נעשה refresh, כן, זה בא לפה, אם אנחנו לא שומרים את זה באף מקום עכשיו, את כל המידע זה פה, אבל אם אנחנו רוצים לשמור את זה פה, למשל נגיד על משתמש בדאטאבייס, אנחנו גם נוכל לעשות את זה פה, נלך לדאטה, ולמשל נגיד משתמשים ב-MySQL, אנחנו נוכל לעשות זה ככה אותו דבר, production זה משתמשים בדמו 07, service name, ClearDB, MySQL, בסדר, אני אשאיר את זה ככה, ואני יכול לעשות create, וזה הולך להתחבר עם זה לדאטאבייס. עכשיו, אני לא הולך לעשות את זה פה, בגלל אבל זה איך שעשינו את auto-scaling, זה ככה אותו דבר. אוקיי. אני אחזור לפה לדשבורד. אוקיי. אוקיי, בסדר. אני רציתי שתראו קצת על השימוש, ובסוף אני גם רוצה לדעת, אם אתם רוצים, למשל אני גם יכול לראות פה Estimate App Application, אתם תוכלו כמה זה יעלה לכם, ופה את כל השימוש, אני רואה שזה, את כל הדברים פה שמהשני, instance הולכים ל5, עכשיו אתם רואים זה הלך ל5, וזה ילך עד 3. אוקיי, מצוין. נחזור ל-PowerPoint presentation שלנו. אוקיי, עכשיו, אוקיי.
אוקיי. עכשיו, אם יש לכם איזשהו שאלות על הפלטפורמה או על משהו שראיתם שם, אתם יכולים לרשום את זה בצ'אט. תודה. אני אגיד את זה עוד פעם. אם יש לכם שאלות, בבקשה, הקליטו אותם בצ'אט. תודה. אוקיי, בסדר. זה נראה לי שאין לנו שאלות. בסדר. אני רואה רק שנייה. אוקיי, אני חושב שיש לנו שאלה. אוקיי, יש לנו שאלה רק שנייה, אני אפתח את זה. אוקיי, יש לנו פה שאלה השאלה הוא I'm using Perl for my application. What can I do to make my Perl work? Didn't see it in the options. בסדר. אוקיי, אם נחזור לפה, אם יש לנו Perl, זה לא runtime שיש לנו שם, אנחנו צריכים להוסיף ב-build pack. התשובה היא שאתה צריך ללכת ל-build pack, ל-community, ולהוסיף את ה-build pack של Perl אם אני אחזור לפה, לבלומיקס, ונחזור לפה, אני אראה לכם פה רק שנייה, נלך לקטלוג, אוקיי, ו-runtimes, פה נלך ל-community, build pack, ולהוסיף מפה את Perl או .NET או עוד איזשהו runtime שאין לנו פה ב-runtimes. בסדר? אם יש עוד שאלה, בבקשה, הרגישו חופשי לשאול פה. אוקיי. אוקיי, אני אחזור ל-PowerPoint presentation עכשיו. אוקיי, תודה רבה על הזמן שלכם. אתם יכולים למצוא את הפרטים שלי, ובבקשה הרגישו חופשי. אם יש לכם משהו שאלות, אני פה בלינקדאין, אתם רואים את הלינקדאין שלי, טוויטר, טואנה ובטק את טוויטר, והאימייל שלי פה, tuanaiz.ibm.com. תודה רבה, שיהיה לכם יום נעים.